קפוארה זה משהו שאני עושה מגיל 10. יסודי, חטיבה, תיכון, כמה פעמים בשבוע, לפעמים כל יום. ערב גם העבודה הנוספת שלי בתור מורה. אבל בצבא זה היה רק כל סוף שבוע. כל סוף שבוע זה קורה כשהקהל כולו קורה במעגל ש... אני חושב שהיה היום שישי אחד, חזרתי מהצבא, הלכתי למפגש של הקפוארה. זה בערך היה הזמן היחיד שיכולתי להתאמן בזמן הצבא. כשחזרתי הביתה התיישבתי ככה על הקלידים, ואחרי בערך 5 דקות היה שיר. הרעיון היה כמו השירים של הקפוארה, שאנחנו שרים אותם באימונים בפורטוגזית, אבל לעשות משהו מקורי חדש בעברית. כמה שנים אחרי זה, כשהתחלתי לעבוד על המוזיקה שלי, ידעתי כבר שזה הולך להיות אחד השירים הראשונים שאני רוצה לעבוד עליהם. בהפקה של השיר חשבנו ברזיל. אני זוכר שברק, שהפיק את השיר, הסתכל על החדר שלי, אז הוא היה נראה ככה. הוא אמר לי, כל מה שיש פה אתה לוקח להקלטה. אז חוץ מגיטרה, בס, תופים, הקלטנו גם את כלי הנגינה המסורתיים של הקפוארה, ועוד כל מיני כלי הקשה ברזילאיים ואחרים שאני מנגן עליהם. וגם את הדבר הזה, הוא נקרא קבקיו, הבן דוד הברזילאי של היוקללה. ידעתי שלקליפ של השיר הזה אני רוצה להראות לכם הרבה קפוארה והרבה קפואריסטים וכולם ביחד. הביחד הזה זה משהו שמאוד מאפיין גם את הקפוארה וגם את המילים של השיר בעצם. יום צילומים חם ומתיש עם כל המדריכים לקפוארה. היה שם איזה רגע ספונטני בצילומים, כשרוב המדריכים כבר הלכו, נשארנו כמה בודדים, אני ועוד איזה אחד תפסנו 2 מקלות, והתחלנו לרקוד מקוללה, סוג של ריקוד עם מקלות שיש בקפוארה. הצלם ככה תפס את לי עם הרקע של הים, אמר, תמשיכו רגע, אני מצלם. אני זוכר שכשכתבתי את השיר הזה, הייתה לי בראש מין פנטזיה של שיר שכל הקפוארטים מכירים, כמו השירים בפורטוגזית שאנחנו שרים באימונים, אבל בעברית. ובאמת, כמה חודשים אחרי שהשיר הזה יצא, היה לנו טקס הענקת חגורות של המדריכים בקפוארה. גם אני קיבלתי שם חגורה. אבל לא פחות חשוב מזה, בעיניי לפחות. בפתיחה של הטקס אני עולה עם הבגדים של הקפוארה, עם גיטרה ביד, עם גרון ממש כואב דרך אגב. אבל היה לי מזל עם הקהל שהיה שם, לא הייתי צריך לשיר לבד. לשאול אותי על הכתיבה, ההלחנה, ההקלטות, השירים שכבר יצאו או שיצאו בעתיד, על הופעות, דברים שהיו, דברים שיהיו, או כל דבר אחר. מוזמנים לכתוב לי הכל כאן בתגובות. אני אקרא הכל ואתם תקבלו תשובות בפרקים הבאים. עד אז, השירים שלי מחכים לכם ממש כאן.